הטריילר של GTA 6 סוף כל סוף יצא ואני בהתרגשות מטורפת. הוא יצא 15 שעות לפני הזמן שהוא היה אמור לצאת, אז זה אומר שהוא יצא לי באחת בלילה ואני ישנתי באותו זמן. אבל בכל זאת אני צפיתי בטריילר הזה, ואני הולך עכשיו לעבור איתכם על הטריילר הזה ולעבור על דברים ששמתי לב אליהם בטריילר הזה, דברים שראיתי בטריילר הזה, ולדבר על הטריילר הזה באופן כללי. אז בואו נתחיל עם הדבר הראשון, שזה ליטרלי השוט הראשון בטריילר, שזה פשוט וואו, התאורה, הגרפיקה, הוויזואליות, זה פשוט לכל האנשים שראו את ההדלפות שהיו ב-2022 ועל זה ביססו את הוויזואליות של המשחק ואמרו, המשחק הולך לראות רע, המשחק הולך לראות זה, בבקשה, בבקשה, זה מה שקורה כשאתם חושבים שדבלופמנט פוטאג' זה התוצר הסופי. זה אפילו לא קרוב, המשחק הולך להיראות ככה. זה הוויזואליות של המשחק. ככה המשחק הולך להיראות. אחר כך אנחנו רואים כמה שוטים של בית כלב, ובאחד השוטים האלה אנחנו רואים גם את אחת הדמויות הראשיות של המשחק, לוסיה, שעכשיו, זה יכול להיות טיפה סטרצ'ינג, אבל לוסיה היא לא בהכרח הפעם הראשונה שאישה היא דמות ראשית במשחק של GTA, זה ממש סטרצ'ינג, ואפשר גם פשוט לא להחשיב את זה, כי ב-GTA 2 לגיימבוי קולור, אחת הדמויות שאפשר לבחור לשחק היא גרצ'ן, שהיא אישה, זה ממש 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 סטרצ'ינג של ההכללה הזאת, אבל אם אתם רוצים להכליל את GTA 2 לגיימבוי קולור, אז לוסיה זאת הפעם השנייה שיש דמות ראשית אישה במשחק של GTA, אבל בואו נהיה אמיתיים, זאת הפעם הראשונה שיש לנו fleshed out female character, female protagonist במשחק של GTA, כי בואו נהיה אמיתיים, גרצ'ן אתם פשוט בוחרים אותה, אבל היא לא באמת מדברת, וזה משחק שהוא מטופ דאון ויו, הוא לא תלת מימדי, אז לא באמת רואים שמדובר באישה כשאתם משחקים, אז זה ממש ממש סטרצ'ינג של ההכללה עם גרצ'ן מ-GTA 2 לגיימבוי קולור נחשבת בתור GTA female protagonist. אני אתן לכם להחליט אם אתם רוצים להחשיב את זה או לא. בעיקרון לוסיה זאת הפעם הראשונה שיש לנו female protagonist HD, אתם יודעים, במשחקים הראשיים של הסדרה. מעבר לזה אני חייב לציין, הרמה של הפירוט, הרמה של הפרטים בתוך המשרד הזה שנמצאת בו, והרמה של הפירוט על הדמויות עצמן והשיער שלהן ותווי פנים והפה והשפתיים, זה הרמה של הפירוט, זה לא CGI אגב, רוקסטאר לא עושים טריילרים עם CGI, מה שאתם רואים פה זה הגרפיקה של המשחק, זה הגרפיקה, ככה המשחק הולך להיראות, זה נעשה ברייג' אנג'ן, זה נעשה על המנוע שלהם, זה נעשה על המנוע שהמשחק רץ עליו. אחר כך אנחנו מקבלים את השוט הראשון על העיר, ועוד פעם, הרמה של הפידליטי, הרמה של הפירוט, זה נקסט ג'ן אמיתי. פשוט תסתכלו על זה, תסתכלו על כל הציפורים שעפות, ועל המים שנראים פשוט מטורף, ועל החוף עצמו, ועל העצים, והעיר ברקע. זה פשוט אפשר להטעות מישהו להגיד לו, הנה, זאת פלורידה, זאת מיאמי. והוא יאמין שזאת מיאמי אמיתית. הוא לא יחשוב לרגע שמדובר במשחק מחשב ובגרפיקה ממוחשבת, אבל זה עד כמה רוקסטאר משקיעים בפירוט ובפידליטי שלהם כל פעם. זה leap into the future. זה אשכרה קפיצת מדרגה. זה למה לוקח להם כל כך הרבה זמן להכין את המשחקים האלה, כי תסתכלו על רמת הפירוט הזאת, זה מטורף, זה מטורף, ותחשבו שהכל מרונדר real time, תחשבו שזה דינמי. עכשיו יש פה גם את השוט הזה עם ההוברקראפט שנוסעת פה באזור הזה, שזה כנראה אזור כזה של ביצות. הרמה של הפירוט, הרמה של הדיטלס, ממש השוט אחרי זה עם כל הפלמינגוים שיפים, וזה אפשר כמעט לחשוב שמדובר ב-Red Dead Redemption 2, וזה פשוט נראה מדהים, וזה רק מראה גם כמה הטבע, כמה ה-wild life, החיי טבע של המשחק, כמה זה משתפר, כמה זה הולך להיות מעל מה שהוצג ב-GTA 5, בהרבה. ואז יש את השוט הזה של חוף הים שפשוט נראה כל כך אותנטי, כל כך אמיתי, עם כל כך הרבה אנשים שונים.
צבעי אור שונים, וכל אחד עושה משהו אחר. חלק מתאמנים, חלק סתם הולכים, חלק משתזפים בשמש, חלק נמצאים במים, חלק מדברים, חלק סתם בטלפון. זה פשוט כל אחד עושה משהו אחר, וזה פשוט נראה כל כך אותנטי, כל כך, אתם יודעים, כאילו לקחו את זה מהחיים האמיתיים. שלא לדבר על החול, תסתכלו על החול, תסתכלו כמה פירוט יש בחול. אימאלה, זה מפחיד, זה מפחיד איך הפלייסטיישן 5 הולך להריץ את זה. עכשיו דילגתי קצת קדימה לשוט הזה, כי זה גם שוט שמאוד מעניין אותי. קודם כל, לא ריידרס הולכים להיות במשחק מהיום שהוא יוצא, מהרגע שהוא יוצא. זה לא הולך להיות עדכון שהוא אקסקלוסיבי לאונליין ובסינגל פלייר אפשר להשיג אותם רק בעזרת מודים ודברים כאלה. לא, הולך להיות לא ריידרס מההתחלה, וזה הולך להיות זמין גם בסינגל פלייר, ו... בכללי הרכבים שיש פה זה מיקס של רכבים שחוזרים ממשחקים קודמים ורכבים חדשים. אז קודם כל יש את הג'יפ האפור הזה שהוא נראה חדש לחלוטין. אני לא זוכר את הג'יפ הזה ממשחקי GTA קודמים. אבל כן יש פה נגיד את הפרימו שחוזרת מ-GTA 5. ומאחורי הנוסע מה שנראה כמו הצ'ינו גם מ-GTA 5. הרכב הכחול הזה... אני לא מזהה אותו את האמת, אני לא חושב שהוא קיים ב-GTA 5, אבל הרכב הירוק. הרכב הירוק זה קטע מעניין, כי זה נראה כמו קרייזלר 300, ובעצם היה בעבר ב-GTA 4 גרסה של הקרייזלר 300 של אותה התקופה שנקראת ה-PMP 600. ואם נסתכל על שוט אחר בטריילר שבו רואים את החלק האחורי של הרכב הזה, אז רשום על הבאג' 700. אז זה כנראה הגרסה המחודשת של ה-PMP 600 שנקראת PMP 700. גם אפשר לראות על לוחית הרישוי של הרכב שרשום PMP, שזה כנראה באמת איזושהי קריצה לזה שהרכב הזה זה באמת ה-PMP שחוזרת אלינו מ-GTA 4 בגרסה מחודשת. ואם כבר רכבים שחוזרים אלינו מהמשחק הקודם, אז בואו נעבור לשוט הזה שקודם כל מציג לנו פה את חיי הלילה התוססים של העיר הזאת עם המון בתי מלון. הכל נראה כל כך אותנטי ואמיתי ונראה כמו עיר חיה, זה פשוט נראה כל כך טוב. אבל בקשר לרכבים, יש פה הרבה רכבים שחוזרים אלינו מ-GTA 5 ומ-GTA Online בעיקר, ומהרכבים שאני שמתי לב אליהם לפחות, יש לנו פה את הקרבונייזר, יש לנו פה את הגאונטלט הלפייר, יש לנו פה את הצ'יטה קלאסיק, את הקומט S2, ספציפית את הקאבריולט, זאת עם הגג הנפתח, יש לנו פה את השאפטר, שאני לא בטוח אם זו השאפטר הרגילה או אחת מה... ספיישל וריאציות. אני חושב שזה אחת מהספיישל וריאציות, או ה-V12 או ה-Long Wheelbase. אני חושב שזאת ה-Long Wheelbase, כי נראית קצת ארוכה בשביל להיות ה-V12. מעבר לזה יש גם את הקוקט D10, שזה בייסיקלי הקורבט C8, ויש לנו גם את האושיאניק, לפחות ככה זה נראה. האושיאניק זה רכב מ-GTA Vice City, לא מ-GTA 4 או מ-GTA 5, GTA Vice City. ובטריילר, כפי שאפשר לראות לפי הצבעים, גם בצבעים האיקונים שלו, לבן צהוב. ועוד דיטייל שקשור ל-GTA Vice City, ברקע, כפי שאפשר לראות, Ocean View Hotel. זה מלון שנמצא ב-GTA Vice City, והם עושים לו recreation ב-GTA 6, שזה פשוט אחלה נוד כזה, אחלה הצדעה לעבר, למקורות, למשחק המקורי ל-GTA Vice City. המקורי מ-2002. זה דיטייל מאוד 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 יפה למעריצים. ועכשיו אנחנו נעבור לאחד השוטים האהובים עליי בטריילר הזה, שהשוט הזה בעצם אומר לנו, היי, יש לנו גרסה של הפלורידה קיז במשחק. זה בעצם אזור שמבוסס על הפלורידה קיז, שזה בעצם השורת איים הזאת שנמצאת ממש ממש למטה, ממש מתחת למיאמי, ויש ממש גשרים ארוכים שעוברים בין האיים האלה. אז הולכת להיות גרסה של האזור הזה ב-GTA 6, ואני ממש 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 רוצה להגיע לשם, אני ממש רוצה לנסוע באזור הזה, זה נראה כמו אזור מאוד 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 כיפי לנסוע בו, על הגשרים הענקיים האלה מעל הים, ובכללי תסתכלו על כל הספינות האלה, כל היאכטות, וספינות מסע שמובילות מחולות, וסירות מרוץ, אבל זה פשוט נראה עוד פעם, כל כך טוב, כל כך אותנטי, כל כך וואו. יש פה עוד שוט עם רכבים שממש עושים טייק אובר, ממש משתלטים פה על צומת ומתחילים לעשות דריפטים וחוסמים את כל הכביש ואת כל התנועה. אם הדבר הזה קורה באמת במשחק, וואו,
באמת, תחשבו על זה. תנין שנכנס לתוך אחד המבנים במשחק ופשוט מתחיל להסתובב שם ואולי אפילו לתקוף אנשים. תחשבו על זה, זה פשוט, זה כזה פלורידה. זה פשוט כזה פלורידה, שתנין פשוט ייכנס לאיזשהו בית קפה בתחנת דלק ופשוט יתחיל להסתובב שם. אם הדבר הזה באמת קורה במשחק, זה פשוט יהיה אחד הדברים הזויים ביותר. ואם כבר פלורידה וכל הסטריאוטיפים האלה על פלורידה ופלורידה מן וכל הדברים האלה וכל הבדיחות שיש על פלורידה, יש לא מעט שוטים בטריילר הזה שהם כאילו צולמו ממצלמת טלפון ו... הוא עלו לאיזושהי רשת חברתית, סטייל טיק טוק, סטייל יוטיוב, סטייל פייסבוק, סטייל אינסטגרם, סטייל וואטאבר. וכאילו אפשר לראות את האנשים עושים כל מיני דברים מזויים, ויש את התיעוד ממשתמשים וכל מיני כותרות כאלה וקליק ביטים ושטויות כאלה. ואת האמת שראיתי איזשהו פוסט שמישהו לקח חלק מהשוטים האלו, וממש השווה אותם לדברים שקרו במציאות. הרבה מהשוטים האלו, אשכרה מבוססים על אירועים שקרו במציאות. מעבר לזה יש לנו גם את Weasel News Making a Return Here והכותרת הזאת No Overturning Zone Cops Arrest Man Who Flipped His Car After Pee-Wee's Dine and Dash כאילו ההומור, ההומור של רוקסטאר זה פשוט unmatched הדבר הזה והשוט של הרכב הפוך ויש את כל הדלעים האלה שממש רואים איך הכל נשפך מהם בצורה מאוד מאוד ריאליסטית. זה עוד פעם, זה הדיטלס האלה. ואגב, גאונטלט הלפייר פוליס קאר, הם הופכים, הם עושים גרסת משטרה לגאונטלט הלפייר, שזה משהו שאין ב-GTA 5 אבל יהיה ב-GTA 6. יש את השוט הזה של ג'ייסון ולוסיה, שתי הדמויות הראשיות של המשחק, עושים דריפט עם הטוליפ, שזה עוד רכב שחוזר מ-GTA 5. וכמובן את השוט האחרון של הטריילר, שזה פשוט הדבר הכי GTA שאפשר לעשות, פשוט רואים את ג'ייסון ולוסיה פורצים עם אקדחים שלופים לאיזו חנות נוחות וכנראה שודדים אותה. וזה בעיקרון כל מה שיש לי להגיד על הטריילר של GTA 6. המשחק אמור לצאת ב-2025 לפי מה שהם אמרו, ואני לא מופתע מזה כל כך, כי בכל זאת רוקסטאר ידועים בזה שהם מכריזים על משחק ואז לוקח כמה שנים עד שהוא יוצא מרגע ההכרזה, והוא יוצא לקונסולות ה-Xbox Series ולפלייסטיישן 5. אין יציאה למחשב, לפחות לא on day one, וזה משהו שאני לא מופתע כל כך, כי זה משהו שרוקסטאר עושים כבר בערך 20 שנה. GTA San Andreas יצא ב-2004 לקונסולות וב-2005 למחשב, GTA 4 יצא ב-2008 לקונסולות וב-2009 למחשב, GTA 5 יצא ב-2013 לקונסולות הדור השביעי, ב-2014 לקונסולות הדור השמיני, ורק ב-2015 הוא יצא למחשב. אז אני לא מופתע, גם Red Dead Redemption הוא יצא ב-2018 לקונסולות, ורק אני לא זוכר אם זה היה ב-2019 או ב-2020 שהוא יצא למחשב. אבל עוד פעם, רוקסטאר ידועים בזה שהמשחקים קודם כל יוצאים לקונסולות ורק אחרי כמה שנים הם יוצאים למחשב, אז אני לא מופתע כל כך שזה קורה גם עם GTA 6. תמיד הייתה להם איזושהי העדפה לקונסולות על פני המחשב. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, מן הסתם שיש עוד דברים להגיד על GTA 6 ואנחנו נדבר על GTA 6 בעתיד גם, עד שהוא יצא וגם אחרי שהוא יצא, מן הסתם שאני הולך לשחק במשחק הזה. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אנחנו נתראה בפעם הבאה ויאללה ביי.